רב שלמה קרליבך סיפר שפעם הוא הלך בתל אביב, והוא פגש יהודי גיבן, ופנה אליו ואמר לו, שלום עליכם. ענה לו היהודי הגיבן, עלייכם שולם. שאל אותו רב שלמה, אתה מפוילין, מאיפה אתה בפוילין? אמר, אני מפייסנצה. שאל רב שלמה קרליבך את היהודי הגיבן, שמא הכרת את הרבי הקדוש רב קלוינימוס קלמן מפייסנצה? אמר לו הגיבן, בוודאי, כל שבת היינו יושבים אצלו. הוא היה רבי שלנו, והיה אומר לנו תורה, והיה מדריך אותנו. איזה רבי קדוש, איזה רבי אהוב. אמר לו רב שלמה קרליבך, אולי אתה יכול לזכור משהו, איזה דברי תורה, תספר לי משהו מהרבי הקדוש רב קלוינימוס קלמן. אמר יהודי הגיבן, תראה, עבר השואה, סבלתי, כל המשפחה שלי נהרגה, אני כבר לא זוכר שום דבר. אבל דבר אחד אני כן זוכר. כל שבת הוא היה יושב ואומר דברי תורה לילדים, ואחרי כל תורה ותורה הוא היה אומר את המשפט הבא, דעו לכם ילדים יקרים, דעו לכם ילדים חביבים, אין דבר יותר גדול מלעשות טובה ליהודי. הדבר הכי גדול בעולם זה לעשות טובה ליהודי. ככה תמיד הרבי הקדוש היה אומר ומלמד אותנו. אמר היהודי הגיבן רב שלמה קרליבך, האמרה הזאת החזיקה אותי בחיים, והצלחתי בזכותה לעבור את השואה. הייתי במחנות, לא היה חיים שם. כולם רצו רק למות, לא היה טעם לחיות. וכל לילה כשנזכרתי במה שהרבי הקדוש אמר, אין דבר יותר גדול מלעשות טובה ליהודי, הייתי מסתובב ושומע אנשים, לשמוע את הצרות שלהם, לשמוע את הכאבים שלהם. זה היה עושה להם טובה. לא היה הרבה מה לעשות, אבל כולם בכו וכולם הצטערו. ולאף אחד לא היה חשק וכוח לשמוע מהצרות של האחרים. רק לשמוע על הצרות ולכאבים של האחרים כבר היטיב להם קצת. ולי זה נתן את החיים. אז אנחנו לומדים, אין דבר יותר גדול מלעשות טובה ליהודי. אין דבר יותר גדול מזה.